השירים שנולדים מתוך ייאוש מצאו דרכם אל תוך ביתי הלילה, וכל המנגינות שנשארו תמיד בחוץ גדעו אושרי, טיפסו, עלו למעלה. מה שמאוד מאוד בלט בשבעה זה שאבירם היה פשוט חבר של כולם, הוא ראה את כולם בגובה העיניים, ולא עניין אותו מעמדות, תארים, תעודות, הוא פשוט ראה אדם כאדם, ממש בפשטות, וזה מאוד מאוד בלט הסיפורים שם, שהיה חבר ביישוב, שהוא בא ואמר, הוא היה חבר שלי, אין לי הרבה חברים פה, והוא תמיד ליווה אותי אחרי בית כנסת, תמיד התייחס אליי, ויש לו חבר ילדות שאני זוכרת, והוא בא לשבעה ואמר, אני הייתי הילד הזה שלא רצו להיות חברים שלו, אני זוכרת שהוא היה אצלנו בבית כל הזמן, ומצד אחד אבירם היה מאוד מאוד מקובל, בני עקיבא, הוא היה כזה נער שנראה ממש טוב ופופולרי, והוא היה ממש כזה מקובל, מהמקובלים, ומצד שני הייתה לו חבורה כזאת של ילדים, שקצת היה להם יותר קושי חברתי, והם היו באים אלינו הביתה, והוא היה מסתובב גם איתם, ובשבילם זה ממש עשה טוב, זה העצים אותם, שהנה כאילו הוא רואה אותם, כאילו וואי, אבירם חבר שלנו, ומה שאני מנסה לקחת ממנו, של לראות את האנשים שלא רואים, את מה שכביכול קוראים לזה, האנשים השקופים, שיותר פשוט כזה להתעלם מהם, אז הוא פשוט היה מאוד מאוד רגיש גם לאנשים הללו, שבאמת אהבת חינם וראיית האחר, והילד אלמנתו מספרת שהוא היה הולך, ולפעמים רק מההליכה ביישוב כזה, היה רואה אנשים רק מההליכה שלהם, מהפנים שלהם, והוא רואה שמשהו לא בסדר, ושואל מה קורה וזה, איך אני יכול לעזור, שלום בית, פה ושם, ותמיד ככה ראה את האחר, וראה כאילו איך הוא יכול לעזור, ואיך הוא יכול ככה להיות בשבילהם, ובדיוק קראנו אתמול, עשינו לזכרו משהו למשרד החינוך, אחותי ואני ישבנו, וביקשו ככה דבר תורה שהוא רשם, משהו שהוא רשם, וככה קיבלנו בכל הזיכרונות שהוא רשם לפרשת לך לך על אברהם ושרה, שהחליפו את השם של אברהם לאברהם, ואז אוטומטית שרה אלה שרה, ואז כאילו באברהם זה כזה עתיד, לשון עתיד, ושרה זה לשון עבר, ולמה? וככה אומרים שברגע שיש מלך, אז האישה נעשית למלכה. והוא דיבר שם על כמה שחשוב שקודם כל להיות נחמדים לסביבה הקרובה לנו. כאילו, זה לא העיקר להיות נחמדים לאנשים זרים. וכאשר אנחנו נחמדים לסביבה הקרובה לנו, אז זה בעצם החסד האמיתי. והוא באמת היה בשבילנו האחים לכל דבר שצריך, ממש משענת, כאילו תמיד ידע הכל, לכל דבר היה לו תשובה, היה אפשר לסמוך עליו, ובשבעה ממש ראינו שזה לא רק לנו, הוא היה גם לסביבה היותר רחוקה, כמובן לחברים, וגם אפילו לאנשים יותר רחוקים, ואנשים שלא הכיר, וממש ממש איש חסד, חסד של אמת. זה לא נותן מנוח, האם יהיה בי כוח? אין לי דבר, אין לי דבר, מלבד אהבתנו, והיא באמצע הדרך. האם יהיה בערך? יש רק אותי וזה מעט, מעט לשנינו. אבירם היה מחנך של אולפנה דולב, של בנות נערות בסיכון, וכשהם הגיעו לשבעה ממש התייפחו שם מבכי, והם אמרו שהוא היה כמו דמות אב בשבילן. באו בוגרות שאמרו שממש הוא לימד אותם כלים לחיים, איך להתמודד, איך שיהיה להם ביטחון עצמי, שאף אחד חיצוני לא יכול להשפיע על הביטחון שלהם. והם סיפרו שיום אחד הם אמרו לו, הרב, אין לנו כוח ללמוד, וזה לא בא לנו. אז הוא אמר להם, אתם יודעות מה, יש לי פנצ'ר בגלגל, בואו נלך לראות איך מחליפים גלגל, כאילו לימד אותם באמת דברים לחיים, או שהוא היה עולה, קופץ פתאום על השולחן כדי להעיר אותם, וצוחק איתם, ורצה להצחיק אותם, כל פעם אמר להם שיהיו שמחות, ובאמת היה משהו מיוחד עם סבלנות בשבילהם. סיפור ששמענו מאחת התלמידות שלו,
היא באה לשבעה, והיא אמרה שיום אחד, בכלל בזמן של המילואים עוד, הוא בא לבקר והוא ראה אותה באולפנה, הוא ראה אותה כזה יושבת עם חברות ומאוד מאוד מדוכדכת. ואז הוא שאל אותה, מה קרה? למה נפלו פנייך? למה את עצובה? אז היא אמרה, אתה לא מבין, מחר בבוקר יש לי טסט, לעשות מבחן טסט לרישיון נהיגה במודיעין, ואין לי איך לנסוע, 5 בבוקר, מה אני אעשה? אני לא יודעת, הוא אמר לה, מה הבעיה, אני אקח אותך. ובאמת, ב4:30 הבוקר הוא כבר היה באולפנה, הוא לקח אותה למודיעין, ובדיעבד היא הבינה שהוא בכלל נסע למילואים ולצפון. אז במקום לנסוע דרך רנטיס, זה נקרא, שזה ישר לצפון, הוא עשה עיקוף, לקח אותה למודיעין, ואז הוא נסע למילואים. הוא אפילו לא ידע כאילו שזה מה שהוא עושה בשבילה, היא בדיעבד גילתה את זה, והיא ממש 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 התרגשה מזה. שמענו גם המון סיפורים שהוא חינך בישיבה של בנים, שככה היה להם קושי עם התפילה בבוקר, והיה אחד שאמר ממש שהוא לא רצה להיכנס לתפילה, ואביה אמר לו, רק תשב פה, רק תשב, וזה, ומפה לשם. הבחור מניח תפילין עד היום, והוא אומר שזה בזכות אבירם, ועוד תלמיד שהוא כזה נזרק מכל מיני מסגרות, ופשוט אף אחד לא האמין בו, והביאו אותו לישיבה שאבירם חינך, ואבירם לקח אותו תחת חסותו, והיה כל כך קשוב אליו, ובאמת כאילו זרם איתו, ובסופו של דבר הוא סיים תיכון, ולאחרונה גם עשה איזה פינת זיכרון באיזה בית ספר שהוא בכלל מנהל או משהו כזה, שזה פשוט מקסים, שאמר כאילו איך הוא הציל את החיים שלי, ככה נשארתי בתיכון ובסוף סיימתי, ופשוט היה נראה שכאילו כל האתגרים, והוא פשוט ידע איך לגשת לאנשים ואיך להיות בשבילם בסבלנות, אם זה בצחוקים, ככה למצוא את הדרך הנכונה לכל אדם שככה הוא פגש בחיים שלו. אם תקראי את מכתבי, את מילותיי, תדעי שמה שהוא נורא קרה לילה. אל תעצבי ילדה, לא אל תבכי יותר מדי, אני שומר עלייך מלמעלה. הגיע לשבעה טנקיסט שלא היה איתו כל הזמן, רק כשכניסה ללבנון, והם היו בטוחים שהם חוזרים הביתה כבר, הטנקיסטים, ואז אמרו לו לקרוא, הם היו עייפים, מותשים, לא רוצים הביתה, ואמרו לו לקרוא לסמג"ד של לאבירם, כאילו, ואז הוא קרא לו, ואבירם היה אוהב לחבק, כל הזמן מחבק את החיילים שלו, וכל כך ככה, אז הוא קרא לו, והוא אמר שהוא ראה את אבירם עם כזאת קריזמה, וכזה חדור מטרה, וכזה חום וחיבוק, ולא מכיר אותו בכלל, שהוא אמר עם כאלו מפקדים, איך אני יכול להיות עייף, וככה סמכו עליו בעיניים עצומות והלכו אחריו, והחיילים שלא סיפרו, כשהם נכנסו ללבנון, אז הוא אמר להם, קדימה, קדימה חמודים, קדימה חמודים, כמו כאילו עם האבזה כזאת, כאילו הכל כזה, הוא היה כל כך בשבילם, והוא היה עובר עמדה כל השנה בצפון שם, בחורף, בגשם, באמצע הלילה, עם מחברת וכותב, אתם צריכים משהו, זה, איך אני יכול לעזור לכם, וכל כך היה בשבילם, שאפילו החייל הכי זוטר הכיר אותו והיה קשור אליו, שזה ממש ממש מדהים. היה עוד סיפור שהם אמרו שחייל אחד רצה לראות רב, אז הוא שאל, איפה אני יכול לפגוש את הרב? עכשיו, אבירם לא היה בתקן רב, אבל לא היה רב, אז שאלו אותו כל כמה זמן שהיה יכול למצוא, היה עוצר, היה אומר איזה דברי תורה, איזה ככה לא לבזבז את הזמן, ואז אמרו לו אבירם שהוא מחפש אותו, אז הוא אמר, אני הולך אליו. אבירם לקח את האוטו, נסע אליו, דיבר איתו, קודם כל מה איתך, מה שלומך, וזה וזה וזה. בסוף הבעיה, פתר לו את הבעיה, והוא מספר, הבחור, שהוא קרא לו הרב והארטיק, שכאילו הוא ציפה לראות כזה רע, שחור לבן וזה, וכאילו אבירם, בכל השיחה, באוטו, אכל ארטיק, בגובה העיניים, והוא אמר, פשוט התאהבתי, כאילו, איזה דבר מיוחד, הרב והארטיק. בראש השנה היה חשוב מאוד מאוד לאבירם שכולם ישמעו שופר, הוא עבר 700 חיילים, כל העמדות לתקוע להם בשופר, הייתה עמדה אחת שאמרו שהם ישנו, אז שהוא עבר, אז הוא חזר אחרי 2 שעתיים, היה לו ממש ממש חשוב שכולם ישמעו שופר ולהיות שם בשביל כולם.
עוד סיפור שבלט זה הגיע בחור שהיה איתו במילואים בפעמים הקודמות, והוא אמר שהוא היה באיזה מבצע, והוא חזר חזרה לאיפה שהם ישבו כולם, ולא היה אוכל, לא היה מספיק אוכל. והוא אמר לאבירם כזה, עכשיו חזרתי וזה, מה אין אוכל? ואבירם היה לו פיתה עם טונה ביד, הוא אמר לו, כך תאכל, למרות שאבירם ידע שהוא לא יאכל בעצמו, הוא נתן לו את הפיתה עם הטונה, והבחור הזה אמר פשוט כאילו מדהים, איך כאילו, הוא ידע שלא יהיה לו מה לאכול, והוא ככה רק קודם כל את האחר. וסיפור נוסף, כמה שהיה חשוב לו לא לקחת גזל, הם הלכו לבקר משפחה במלון הכל כלול, ונותנים בבריכה כזה צ'יפס וזה בחינם. אז המשפחה אמרו, לך תיקח צ'יפס. הוא אמר, לא, אני לא מהמלון, אורח המלון. הוא הלך, קנה מחוץ למלון צ'יפס לילדים והביא להם. כאילו כמה החשיבות שלא לקחת גזל ולא להיות חייבים לאחרים, אפילו כשהוא נכנס ללבנון, בשיחה האחרונה הוא אמר לאשתו, תזכרי שאם יקרה לי משהו, אז אנחנו חייבים כך וכך לאיזה שכן שבדיוק נתן לו הלוואה. הוא ממש לא רצה להיות חייב ולא רצה חס וחלילה לקחת משהו ממישהו אחר. זה לא נותן מנוע